אנחנו פגשנו אותה בצילומי שער, ורצינו לבדוק בעיקר איך זה יכול להיות שלאנה אין חבר, כי כאלה אנחנו. קרציות. חס וחלילה, קצת. דואגים לה. אני מרגישה טוב, אני כולי באנרגיות טובות. האנרגיות הטובות של אנה אהרונוב לא מגיעות לצערנו מרומן חדש, למרות שאם תציצו לה בפרופיל, יעלו לכם כמה שאלות בעניין. אם אני אסתכל בפייסבוק שלך, עדיין רשום ב-relationship. אה, כן? וואלה, ואני אפילו אני לא יודעת מה רשום שם, אתה מבין? אז אנה לא ב-relationship, אלא אם כן אתם קוראים לאוסף העבודות של המערכת יחסים מחייבת. תסלחו לנו על הפולניות, אבל רגע לפני שהיא בת 33, היינו חייבים לדעת אם יש איזה משהו או מישהו באופק. אני שמעת את זה כל יום. הכל טוב, את עובדת נורא קשה, אבל למה עם החיים האישיים שלך, אנוצ'קה? כמובן שכדי לתפוס את אנה לשיחה, אתה חייב להיות חלק מהלוז העסקי שלה. ככה זה כשאת מורה לריקוד, רקדנית בעצמך, פשניסטה מן השורה ומדגמנת שערים לגו-סטייל. איך זה מרגיש אחרי צילומים ומהלך צילומים? מרגיש טוב האמת, כאילו זה הפסיק להלחיץ אותי, לא מזמן אגב, אבל כן, היום. כאילו נורא קל לקחת אותי גם למקום לא טוב, אז מאוד בקלות זה יכול להיות טיפה יותר מדי פה, וזה נראה too much. אנה של פעם. ואנה של פעם, זה נכון. בדיוק דיברנו על זה היום, שכאילו הסתכלנו לתמונות כמה שנים אחורה. מה עבר עליי? כאילו האיפור והזה, והכל בחוץ, והכל כבד, והכל מוגזם. כל המהפך הזה ממלכת השוק לשעבר למלכת השיק הנוכחית קצת השכיח מאיתנו את העובדה שאנה היא קודם כל רקדנית. גם עכשיו יש על הפרק הזה פרויקט שקשור לריקוד ונכנסתי ממש בשבת לנעלי ריקוד והייתי בחזרה שלא קרה לי מלא מלא זמן והם זה הבית שלי. אם הלוז העמוס של הגברת אהרונוב מפחיד אתכם מכדי להיכנס לקשר זוגי איתה, כדאי שתדעו שגם לעבוד איתה זה בגדר חלום. לחבורה של אנה לא נכנסים בכזאת קלות, והאמת שהיא גם לא ממש מחפשת. את בוחרת את הצוות או שזה מה שנותנים לך כבר במעמד הזה? אני בוחרת את הצוות, כן, כמובן, כן. כאילו, יש לי, שוב, אני כזה עברתי כבר די הרבה, ואני יודעת שאנשים, שיש חלק מהאנשים שאני עובדת איתם שהתוצאה היא טובה. אז אני לא לוקחת סיכונים. בתחום העסקי, אנה דווקא כן לוקחת סיכונים ופותחת חנות של בגדים מיובאים. היא קוראת לזה פאשן סלון, אנחנו קוראים לזה עוד תחליף לחבר. אני עושה עכשיו, וזה ממש עוד מעט קורה, אני כאילו בהתרגשות ובלחץ, עוד שבועיים אני מתחילה, אני עושה מחירה, כאילו אירוע מחירה כזה, לסילבסטר, די לבנות חברות, אנשים קרובים, לא לקהל רחב, אבל זה היה נורא מרגש, זה לשבת ולבחור קולקציה ולקבל דברים ולפתוח ארגזים ולהזמין קולבים ולעשות עיצוב לדבר, זה כאילו, זה כיף, זה מרגש טוב. אנחנו בטוחים שאת ערב הסילבסטר אנה לא תעביר לבד בקיפולים. אחרי הכל מדובר בסלב שלא מוותרת על מסיבה ונקווה שגם לא על איזה נשיקה טובה בחצות. שנה שעברה את נשקת בסילבסטר? לא, לא. צריכה למצוא מישהו. שנה קודם, כן. אני צריכה, כן, בסדר. הנה, תגישי מועמדות. מספר של אמא שלי, כאילו, וואו, איזה שיחה. זה יבוא, הכל בסדר.